אחד מהירים אותו בבוקר. מהיר אותו לתפילה. כמה צריך להתעורר לתפילה, אחים יקרים? כמה צריך להתעורר לתפילה בבוקר? מדוע באתי ואיניש, קראתי ואין עונה? הגמרא אומרת, כיוון שבא הקדוש ברוך הוא לבית הכנסת ורואה שלא נמצאים שם, עשרה מיד הוא כועס שנאמר, מדוע באתי ואיניש, קראתי ואין עונה. קראתי, איפה אתה? למה בית כנסת ריק? כועס. מישהו רוצה כעס חלילה? אנחנו רוצים רחמים, אנחנו רוצים שלווה. צריך לבוא לבית הכנסת. אז צריך להעיר מישהו לתפילה. יש כאלה, אתה מעיר אותם, פס, בוקר טוב. ישר הוא. יש כאלה, אלו, אלו, בוקר טוב. פעמתי. יש כאלה, בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב. פעמתי. יש כאלה, בוקר טוב. אתה מנדנד אותו, כל המיטה זזה, כל הבטן שלו זזה. צריך לנער לפני השימוש. אתה מנער ונער, לא נע ולא זע ממנו. הוא לא מדבר. זה לא יומן. ראיתי כאלה, רבותיי, אתה מנדנד אותו, אתה מנדנד גופה. קום! דופק עליו. הוא לא מרגיש, רבותיי, הוא לא משחק אותו, הוא לא מרגיש. בוקסי, קום, מה שמך, קום, נשבר לי היד כבר, קום, קום. פתאום אתה שומע, השור התעורר. תחיית המתים, אח שלי. קום. זה מת זה. אפשר לברך עליו, ברוך דיין האמת, ברוך בחיי המתים באחד המחת. מה? קום. מה אני עשיתי כדי להעיר אותו? דפקתי לו בוקסים. תשמע, אח שלי, באמא שלי אני אומר לך, אני מת לקום לתפילה בבוקר. אל תפחד. תפוק לי בוקסים. למה אם לא, אני לא שומע. תפוצץ אותי. כסח אותי עד שאני כאן. תראו לעצמך מה אני בא, קום, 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 על הכל זה נהיה לי כחול, קום עם השמחה, קום, קום. הבן אדם התעורר, תראו לעצמך אחרי שהוא התעורר, קום. מה אתה עושה? מה אתה עושה לי בוקס עכשיו? אתה אמרת להרביץ לך, אבל קמתי כבר, מה אתה מרביץ לי? אתה רציני? יש דבר כזה? אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי, בורא עולם מרביץ לנו, והתעוררנו. אז צריך להמשיך להרביץ? מה יש להרביץ? הם קמו. ואנחנו קמנו, ואני תעודה, תקווה, חלס, הלך.